11 بילדים في بيت اوهل. في البيت هذا اللي بننام فيه مطبخنا ونومنا وغيار للولاد كل شيء يعني. الاكل تبعنا كله بندب تراب، اكل الولادين، الشاي لما سووا كوبايه شاي انت شفته بسبب الرمل اللي هم بقفوا الاولاد الولادين. بسقيهم مي غير بعملهم ببغونج. صحيح. בשל סכסוך עם שכניהם, ברחו בני משפחת אבו סבילה מיישובם בסמוך לדימונה. לא היה פשוט למצוא מקום אחר לגור בו. בחברה הערבית בישראל יש מצוקת דיור חריפה שנובעת ממדיניות ממשלתית. אין תוכניות מתאר מעודכנות ולא נבנים יישובים חדשים. הלכתי לכל המוסדות בו בישראל, אף אחד לא עזר. כל המוסדות הלכתי, לרווחה, לכל מה שבו בארץ הלכתי. בסוף הם נאלצו להקים בית בסמוך לתל שבע על קרקע שמוגדרת כאדמת מדינה. לפני שנתיים הרסה המדינה את הבית שלהם, ומאז הם חיים באוהל, שנהרס גם הוא מדי חודש. באים לבו, הורסים. כל הזמן באים, מאיימים. عند هذا الولد هون هو عزيز. لما بشوف حدا يعني من بعيد سيارة زي هيك سيارة الهد بطيح على الأرض. كل اخواني يعني بيقعدوا بيصيحوا لما يشوفوا الهدم. احنا بنطلع غراب مرات اواعينا يعني ما بخلونا نطلعهن بجرفوهن. كل اواعي الذين تحت التراب. شباب مهرسين حودش بلي شرطيين بلي مكلاحه فيهم بشمش איך שירותי הרווחה מאפשרים את המצב הזה בו משפחה נאלצת לגור באוהל בתנאים סוציאליים ובריאותיים מחפירים? המדינה, במקום להעניק למשפחה היתר בנייה על הקרקע או לספק לה איזושהי אלטרנטיבה אחרת, מגיעה להרוס את האוהל שוב ושוב, אבל להם פשוט אין לאן ללכת. אומרים שאתה בונה בלי אישור. אז אמרתי להם, תנו לי אישור. תנו לי איזה מקום, תנו לי אישור. בוא בתל שבע, תנו לי מגרש בתל שבע. תנו לי איפה. אף אחד לא, אישור לא נותנים בכלל. למגזר. לפני חודש, בעוד היא הורסת את האוהל בפעם ה-20, החרימה המדינה את רכוש המשפחה על מנת להפעיל עליהם לחץ לפנות את המקום. אחד הסוכר, שי, המלח, מחלוש איש في البيت. כל שאחדו, סחוני, חיין, والكتب, והדום הילדים. وبدهم ايانا ندفع 8000 شيكل عشان الكتب و 8000 شيكل عشان نرجعها. مش كويس ان احنا نتعلم بدون كتب وهذا ولا دفاتر. وبيحكوا لنا في المدرسة انا لازم كلنا كتب ودفاتر. بكتب على التراب وما في عندنا طاولة ولا شيء. خذوهم كلهم اليوم. يعني دائما الصبح بقوم بصلي بدعي لربنا ان ربنا يرحم اليلديم ويعني يرحمهم من هالحال اللي انا فيها. انا والولاد يعني حرام هذا كل يعني لنا 3 4 سنين 5 سنين واحنا في العذاب هذا.